ראיון עם רב סרן בדימוס אריק רמות, שנערך ביום 8.9.1924 בביתו הנאה שברמת אביב. אריק בוגר מלחמת ההתשה ומלחמת יום הכיפורים, בה שימש כקצין לוגיסטיקה במפקדת חטיבה 16 בגדה המערבית של תעלת סואץ. גדוד 68 של החטיבה החזיק בקו המעוזים במועד פתיחת המלחמה. אריק, ספר בבקשה את המסלול הצבאי שלך, כולל מלחמת יום הכיפורים, בבקשה. טוב, אריק רמות, אני יליד 1951, זה אומר שהתגייסתי לצבא בנובמבר 69, לקראת החורף, התחלתי את השירות בהכנה למקים ומקים חיר בבה"ד 4, שאז היה בזמנו ב... רמאללה. את השמירה הראשונה עשיתי על האנטנות של רדיו רמאללה בלילות החורף. לצערי לא סיימתי את קורס המאקים, מה שנפצעתי במהלכו. באימון רימון הצלחתי להוציא את היד שלי ממקומה, ועקב כך הפסקתי את השירות בחטיבה. הועברתי למה שנקרא מיון חיילים בתל השומר, ואחרי כחודשיים של התאוששות מהפציעה פנו אליי בשאלה מעניינת, האם אני אהיה מוכן להוביל תחמושת ודלק בקו המואזים בתעלה. לקח לי חצי דקה לחשוב ואמרתי כן. שלחו אותי לקורס נהגי מסעיות ביפו, ותוך שלושה שבועות הפכתי להיות נהג מסעית. שלחו אותי לרפידים, מה שנקרא ברגף כפה, קיבלתי זיל רוסי שלל ענק, שזה כלי סכנת נפשות. אם אתה, אין בכלי הזה שום דבר הידראולי. אם אתה משאיר את היד שלך בתוך ההגה, ויש אבן קטנה, היא שוברת לך אותה. אבל מצד שני הוא אוויר בצורה בלתי רגילה. אם למשל אתה צריך לרדת לחול, יש כפתור שמוציא את האוויר מהגלגלים, אתה חוזר לכביש, כפתור, הגלגלים מתנפחים ואתה נוסע. אוויר אני רוצה להבהיר, אנחנו מדברים על שנת 69 או תחילת שנת 70, עדיין מלחמת ההתשה בעיצומה. מלחמת ההתשה, בדיוק. אז זהו, אז הסיפור הוא שמלחמת ההתשה, קו המעוזים, הם חוטפים כל יום הפגזות, אבל אין ברירה, חייבים להעביר להם דלק, תחמושת, מזון וכדומה, וזו הייתה העבודה שלנו. אז היו שולחים אותי בעיקר מטסה, שזה היה מרחב יותר קרוב לקו התעלה, היינו יורדים עם ציוד והספקה, וכל אחד לבד עם מסעית, נוסע לאורך הציר ועובר בין המעוזים ומוריד את הציוד במעוזים. זה בעצם להיות ברווזים במטווח. ממש ככה. אבל אני צריך להזכיר ולחדד. ממש אנחנו ככה. אנחנו באמצע מלחמת ההתשה. יפה. אז אתה יורד לקו התעלה, אתה פונה ימינה לקו המעוזים, אין כביש, זה דרך אפר, חול, יש איזשהו דיונה כזאת שהרימו, שכאילו לא יראו אותך, אבל הם יושבים, הקופים שלהם על העצים למעלה, רואים אותך, ומתחילים לטפטף מסביבך, עכשיו אתה לבד, נוסע במהירות של 20 קמ"ש אולי, ההגנה היחידה שיש לך זה הקסדה שלך, ורובה רוסי SKS ישן ששוכב לך בין הברכיים, ואתה צריך לנסוע. אז צהל היה נורא חכם, אמר איך בכל זאת להגן על האנשים האלה שמסכנים שנוסעים שם לבד, המצאה הגאונית, שמו שלטים בצידי הדרך, לכל כדור יש כתובת. זה מה שעודד אותנו. בקיצור, זה עבר יום יום ככה, עד שיום אחד נכנסתי למוצב הפרדן, מה שהיה פרדס נקרא. להזכיר רק מוצב הפרדן, זה סמוך לגשר הפרדן, שפוצץ עוד ב-67 מלחמת ששת הימים. הכניסה של התעלה, ממש ההתחלה של התעלה.
המעוזים היו בנויים מחצר פנימית, ומסביב מוגן, אתה נכנס לחצר הפנימית, ואז באותו זמן ישבו חיילים ותצפתו לצד השני, והיה צופים שברגע שהייתה איזושהי יציאה ממול, הם היו שורקים, וכולם היו צריכים להיכנס מהר חזרה לתעלות ולתוך המוצב עצמו. קיצור, איך שאני נכנס לתוך המוצב, אני שומע שריקה של יציאה, בעטתי בדלת, קפצתי החוצה אולי 2 מטר לתוך תעלה שהייתה שם, פגז מרגמה ישיר על הקבינה של האוטו. באותו יום היה לה המסעית גם צמיגים. העסק התחיל לעלות השן ולהסריח עם גזים נוראים. נכנסנו לתוך המוצב, קיבלתי מסכת טבח, ישבנו כמעט 24 שעות בתוך המוצב עם מסכות טבח בגלל השן שהיה. המצרים חגגו בשהיה השן מי יודע מה. יצאתי אחרי 24 שעות החוצה, חיפשתי את המסעית. מה שנשאר זה היו הרצים על הרצפה, ובזמנו היה גורדיש מפקד הפיקוד, והוא מאוד הקפיד על כל דבר, אני צריך להחזיר מסעית, וגם הנשק שלי נשאר באוטו. התחלתי לחפש את הנשק, אני לא מוצא את הנשק. פתאום ראיתי משהו מעניין. הנשק היה קט מעץ וקנה מברזל. שכב מתחת לרגליים שלי, ואז מה שקרה, העץ נשרף, והזכוכית מהשמשה הקדמית נזלה מהחום, עטפה את הקנה שנשאר, ומצאתי צינור עטוף בזכוכית, הוא אגב היום באחד המוזיאונים של צה"ל, זה משהו מאוד מיוחד, עם זה חזרתי ועמדתי למשפט והזדקיתי, כמובן, את המסעית שמעתי שהוציאו וזרקו אותה כמו כל המסעיות השרופות של צבא מצרים בצומת טסה. בואו לא נמשיך עם חוויות, יש בלי סוף עוד חוויות של התקופה הזאת, למעשה עד כמעט סוף מלחמת ההתשה שזה היה ביולי 70 הייתי שם בשטח, ואז חזרתי למרכז הארץ ונשלחתי לקורס קצינים, לפני זה עשינו הכנה לקצונה של איזה חודש וחצי או חודשיים, אחר כך בד אחד, 3 ומשהו חודשים, זה היה קורס קצינים בסיסי, ומשם להשלמה חילית של תחסוקה. בד אחד היה כבר באותו מקום שהוא נמצא היום, ליד מצפה רמון, התנאים היו יחסית טובים למה שבזמנו אנחנו היינו הרבה באוהלים, ושם כבר ישנו במה שנקרא מבני בטון. מים חמים. מים חמים, אבל כמובן שהטרטור היה משעות הבוקר המוקדמות עד שעות הלילה המאוחרות. הרבה מאוד ניווטים ותרגילים. אני זוכר שזכיתי בפרס על מציאת בורות בניווטים בלילה במדבר, אחר כך בין היתר גם הייתי קצין טופוגרפיה, אז יש לי כנראה חוש להיכנס להרים, וזה מה שעשיתי הרבה שנים, עם ראיית מפה, בלי לחפש אותה אחר כך. זהו, שום דבר מיוחד, אנשים נחמדים, גמרנו את הקורס, ואז התחלתי את ההשלמה החילית בצריפין. השלמה של מה? של חיל תחזוקה. 3 ומשהו חודשים, ובשום מה, להפתעתי, הפכתי להיות חניך מצטיין, וזכיתי להיות החניך מצטיין. אתה רוצה לראות תמונה? אז מאחר שסיימתי חניך מצטיין, השאירו אותי שם בבסיס כמדריך בקורס צינים, וסיימתי את השירות כמדריך בקורס צינים. כמובן שנאלצנו אז לחתום קבע, ואחרי 3.5 שנים, סיימתי את שירות, זה היה כבר במאי 73, ושוב במאגר קצינים, לא הייתה הצבא מיוחדת, ממאי 73 עד התחלת אוקטובר יצאתי עם חבר טוב לטיול אחרי צבא, וחזרנו ממש בשבוע הראשון של אוקטובר,
בשישי לאוקטובר, בשעות הצהריים, כמובן התחילה מלחמת יום כיפור, קיבלתי טלפון, תגיע לתל השומר, הגעתי לתל השומר, אמרו לי, אתה מסופח לחטיבה 16, מעלה אדומים, זאת החטיבה הירושלמית, חטיבה הירושלמית זאת חטיבת חיר, שישבה באותו זמן, היה לה גדוד אחד שהחזיק את קו התעלה, גדוד 68, שלצערנו ספג הרבה מאוד אבדות, אבל הגדוד הוא היה יחיד במילואים באותה תקופה, החטיבה כולה גויסה בשישי לאוקטובר, והיא פוזרה לאורך החלק הדרומי של בקעת הירדן, ובצירים שעולים להר, כדי להגן מפני פלישה אפשרית מהצד הירדני, מפקדת החטיבה ישבה במעלה אדומים, היא קיבלה גם קצת תגבורת מכמה גדודי טנקים, אבל הרבה פעילות לא הייתה שמה, ולמעשה עד כמעט סוף המלחמה בילינו באזור ההוא, לשמחתנו לא קרה שום דבר בצד ההוא. קרוב להפסקת האש, הוא עברה החטיבה לתעלת סואץ, הגענו לאזור הצליחה, אזור הצליחה עברה החטיבה, גדוד אחד נשאר להגן על אזור הצליחה, גדוד אחד, ושני גדודים עלו צפונה ביחד עם מפקדת החטיבה לכיוון אזור אסמאעיליה. רגע, שאתה אומר החטיבה, יש גדודים, זה גדודי חיר? זו חטיבת חיר? חיר. מה היה הגיל בערך של החיילים, מבוגרים? כי זו חטיבה שמלחמה עוד בששת הימים. זה אנשי מילואים, זה לא ילדים בני 18, הם היו כולם אנשי מילואים. לימודי קרבות. מאמצע שנות ה-20 עד שנות ה-40, זה בערך הגילאים שהיו. אני למדתי להכיר אותם במלחמה, לפני זה לא הכרתי אותם. היו אנשים מאוד סימפטיים, הייתה חוויה מאוד חיובית. אנחנו במהלך התקופה הזאת, עד למעשה יציאה ממצרים, אנחנו היינו בכוחות האחרונים שיצאו ממצרים, ויש לי אפילו את המפתח שהעברנו לאומניקים ביציאתנו ממצרים. זה היה ב... אם אני זוכר נכון, סוף פברואר, תחילת מרץ 74. רגע, אתה כבר בהפסקת האש ויוצא ממצרים. מה עשיתם בעצם במלחמה? באיזה גדוד היית של חטיבה 16? אנחנו היינו מפקדת החטיבה, לא היינו בגדוד. אנחנו ישבנו על תעלת המים המתוקים, במתחם של בית ספר שהיה שם. זה היה סוג של מלחמת התשה. ירי דו צדדי, הרבה ניסיונות ארטילריים של המצרים, מרגמות, קצת קומנדו, תגובה שלנו, אבל זה היה סטטי, לא הייתה תנועת כוחות, ולמעשה ישבנו שם בצורה הזאת עד סיום המלחמה, עד שעזבנו את המקום. בסך הכל גם נהננו מאוכל טוב, מברווזים שקיבלנו מה... שפים שלנו שצדו אותם בתעלה של המים המתוקים, והדבר הכי מעניין שקרה לי בתקופה הזאת הוא משהו אחר לחלוטין. מי שהכיר את האזור ידע שזה אזור נטול נשים. כל מה שקרה מערבה לתעלת סואץ היה אזור נטול נשים. אז לי יש אירוע מאוד מעניין שהשפיע על חיי אחר כך, דווקא במלחמה הזאת. אחרי מספר שבועות, הצלחתי לקבל הסכמה לצאת הביתה. היציאה הביתה בזמנו נעשתה באמצעות הטסה משדה התעופה בפעיד. זה היה תרגיל מאוד מעניין. היו מגיעים הרקולסים בטיסה מאוד נמוכה, כדי להימנע מהטילים שהמצרים... ניסו להוריד אותם, וכדי שהשהות שלהם תהיה מאוד נמוכה על הקרקע, אלה שהיו צריכים לטוס, היו מכונסים בתוך אוטובוסים בצידי המסלול,
המטוס היה נוחת, היה מגיע לעצירה, נפתחת הדלת האחורית, החיילים שהגיעו היו יוצאים בריצה החוצה, ואלה שעמדו לצאת יורדים מהאוטובוסים, עולים בריצה למטוס, 10 דקות והמטוס בחוץ. אז הגיע אותו יום שאני יושב באוטובוס כולי עייף ומוטש, עם זקן, עם שכפץ, ומגיע מטוס, נפתח את הדלת, פתאום אני שומע צעקה, בחורה, בחורה, כל המטוס, כל האוטובוס נשען לצד אחד של החלון, הייתי כל כך עייף, הייתי בצד הזה של החלון, בקושי רמתי את הראש, אבל אני מרים את הראש, אני מסתכל, ואני רואה פרצוף מוכר, קצינה בלונדינית יורדת מהמטוס, אני אומר, רגע, אני מכיר אותה. בקיצור, זאת הייתה אורלי, שלימים, שנה אחרי זה, הפכה להיות אשתי. אורלי פרץ. אורלי פרץ, רמות אחר כך. אז אני יורד מהאוטובוס, ויורדת מהמטוס, וכמו בסרטים של המפרי בורגארט, אחד לקראת השני, התחבקנו, והיה שם צלם של הלייף. והוא מצא חן בעיניו, קצין אחד עם זקן ועם שכפץ, קצינה בלונדינית עם מדים נקיים, מתחבקים במצרים, ואנחנו מספר שבועות אחר כך הופענו בעיתון לייף, אז יש תמונה שלנו בלייף. אז זה היה האירוע הכי דרמטי במרכאות. איפה אורלי שירתה? אורלי שירתה בחטיבה 7, הייתה קצינת חן של חטיבה 7, היא במלחמה גם הייתה קצינת נפגעים, והיא ליפתה את אחד האומנים שהגיעו לענים את זמנם של החיילים במצרים, מצרים, בגדה המערבית, אפריקה. וזהו, עליתי על המטוס, נפרדנו. פחות או יותר זה מה שקרה בתקופת המלחמה. כמו שאמרתי, הסתיימה המלחמה, עזבנו אחרונים את אפריקה, מסרנו את המפתח. השתחררתם או שעוד הייתם תקופה? הייתי עוד קצת, עוד תקופה קצרה במילואים, והשתחררנו. זמן קצר אחר כך, שוב זומנתי למגר קצינים תל השומר, והפעם מספרים לי שמקימים מוקדה חדשה, מוקדה מתקלית, מוקדה 880, ואני מתעתד להיות באוגדה הזאת, באגד התחזוקה, הקצין מבצעים של גדוד ההספקה. אז כבר נהיה... איזה טנקים זה היה ב-880? אני פה לא זוכר. אני זוכר נכון, זה היה טירנים, טנקי שלל. אולי, אני לא זוכר. לא משנה. נגיד לך. anyway, אז זהו, אז הייתה תקופה של שקט יחסי, ובתקופה הזאת אנחנו בעיקר עסקנו בתרגולים, אם זה חטיבתיים, מוגדתיים, הגדוד עסק הרבה בשמירות, בסיני, במקומות אחרים, אז זה הסוג המילואים שעשינו, ולמעשה האירוע הדרמטי הבא היה מבצע שלום הגליל של שנת 82. אני יושב בטבריה, הייתי בחופשה, במלון גלי כנרת, פתאום אני רואה מטוסים מתחילים לעבור לי מעל הראש, אמרתי לאורלי, כבר הייתי אז נשוי עם אורלי, אנחנו חוזרים לדרום, בדרך כבר התחלתי לראות שיירות עולות צפונה, ו... כמובן הגיע הטלפון, ירדנו לימח שלנו בחצור, וגיוס של האוגדה ושל האגד, די מהר יצאנו צפונה, ואני חושב שתוך 24 שעות היינו בדרך למעלה. אנחנו, האוגדה כולה, החזיק את הציר המזרחי. איזה אוגדה אתה זוכר את המספר של האוגדה? האוגדה 880. האוגדה 880? עלתה ללבנון. עלתה ללבנון. למעשה כל החזית הצפונית חולקה לפי האוגדות
העניין הוא 880, 252, 90, 880 הייתה הכי מזרחית, אנחנו ישבנו באזור חורשת טל, בחלק ממש המזרחי של, של הגליל העליון, ובמלחמה אוגדה 880 ממש השתלבה בעבודה בציר המזרחי, כל מה שקשור ב, נקרא לזה המגעים עם היחידות הסוריות שבעצם עמדו בצד הסורי של הגבול ובתוך החלק הלבנוני של הגבול. האוגדה למעשה, אני חושב שלא הצליחה עד הסוף, כמו כל יתר היחידות, חשבו להרחיק את הסורים די מהר ולהגיע צפון המהר עד לקו בירות דמשק, זה לא כל כך קרה, די מהר, המלחמה התחילה בשישי, ב-11 כבר הייתה הפסקת אש, זאת אומרת די, הכוחות די, 11 ליוני, 82 אנחנו מדברים, הכוחות די נעצרו במקומם, כמובן שאנחנו היינו כבר מעבר לאגם קרעון וג'זין, זה פחות או יותר היה האזור. אני חייב לציין שדווקא מהצד של האזרחים הלבנונים לא הייתה התנגדות, אני זוכר אפילו שבכפרים מסוימים קיבלו אותנו עם דובדבנים. אורז וסוכריות ודובדבנים. כן, וזה היה די מפתיע. אנחנו שהיינו, אני, האוגדה נשארה קצת יותר, אני הייתי כחודש וחצי בלבנון בזמנו, טיילנו הרבה בדרום לבנון באותו זמן, גם קרעון היה מאוד סימפטי, אבל התקופה היפה הזאת נגמרה יחסית מהר, האוגדה עוד ישבה שם אחר כך, ומה שקרה זה שהתחילו המטעני צד, והיה די קשה לנוע בשטח, כמובן שבגזרה המערבית העסק עבד קצת אחרת, הכוחות הגיעו עד לפתי בירות, אחר כך הגיעו למערב בירות, אחר כך הרחיקו משם את, את ערפאת והפלסטינאים, הסורים חזרו לגבול הסורי, ניסו להקים שם ממשלה נוצרית, הייתה הכוונה, גם זה לא קרה, אירועי סמרה ושתילה אחר כך, שאין מה להזכיר כרגע, אבל בכל אופן אישית, אוגדה 880, ביליתי איתה את החלק הראשון של המלחמה, ופחות או יותר אחרי זה רק עשיתי שירותי מילואים, ועוד פעם תרגילים אוגדתיים, חטיבתיים וכך הלאה, עד לרגע שעזבתי את הארץ, מה שלקראת סוף שנות ה-80, עזבתי את הארץ לעבודה... רגע, לפני שאתה עוזב את הארץ, אתה זוכר מי היה מפקד אוגדה 880? אוגדת מילואים, נכון? היה לי את שמו, באיזשהו מקום. אריק, לסיום הפרק הצבאי של מלחמת יום כיפור, יש לי פה מול העיניים רסיס שהראית לי, שזה חתיכת, איך אומרים, וחד רסיס. ספר לי את הסיפור, מה הרסיס הזה קשור אליך, בבקשה. אז במסגרת הרגעים הקטנים של החיים, שזה לפה או לשם, אתה ישנו או איננו, סיפרתי את הסיפור של מלחמת ההתשה, של המסעית שלי שחטפה פגז ישיר, והצלחתי לברוח באור שיני שנייה לפני שהפגז נחת. אז למחרת היום, כשנכנסתי לחפש את מה שנשאר מהמסעית, מצאתי על המושב של הנהג את הרסיס הזה. זה אומר שהרסיס הזה יכול היה לפגוש אותי אם אני הייתי נשאר שם עוד שתי שניות ולא הייתי קופץ החוצה. מאז הוא סוג של קמאה שמלווה אותי במשך הרבה מאוד שנים, הוא טייל איתי ברחבי העולם, הקריירה שלי ליוותה אותי בכל מיני מקומות בעולם, הרסיס הזה היה איתי. והוא מזכיר לי את הנזילות של החיים, אתה פה או אתה לא פה, וצריך להגיד תודה על מה שיש.
אריק, שמענו את סיפור המלחמה שלך, ועכשיו ברשותך נעבור לסיפור החיים. ספר לנו קצת על הרקע המשפחתי שלך. אז אני אתחיל, אפרופו המלחמה, בזה שכשהייתי ילד קטן, אמא שלי, שהייתה ניצולת שואה, הבטיחה לי שני דברים. שאני לא אקבל זריקות, ואני לא אצטרך ללכת לצבא. אז לצערי קרו שני הדברים האלה, ואגב זה היה לה מאוד קשה, ותכף אני אספר גם למה, שהיא חשבה שהגיעה לגן עדן, היא סיפרה שהגיעה ארצה, זה גן עדן, והסתבר שהגן עדן לא כל כך גן עדן, והאמת שדי ניסיתי להרחיק ממנה את המציאות מלחמה וכדומה, ולא שאלו יותר מדי שאלות לפעמים, וזה היה טוב. אז מי זאת אמא שלי? אמא שלי, סיפור מעניין, היא ילידת פרנקפורט להורים פולנים שברחו מהצבא הרוסי, בגיל שנה, זה היה ב-1922, הם עברו ללוקסמבורג, היא גדלה בלוקסמבורג, היא הייתה פסנתרנית מצטיינת, וכבר באותה תקופה נתנה קונצרטים ברחבי אירופה כבחורה צעירה, ב-39 היא כבר עברה ללמוד בקונסרבטוריון של בריסל, כשהגרמנים התחילו להיכנס, ואז מלכת בלגיה, אליזבת, נתנה לה את החסות כפרוטג'ה של המלכה, והגנה עליה מפני הגרמנים כשהיא הייתה בבלגיה. היא חזרה ללוקסמבורג בסוף שנות ה-40, והגרמנים נכנסו ללוקסמבורג גם כן, ובאוקטובר 41, באחד מהערבים, מגיע אליהם הביתה בערב מנהל הקונסרבטוריון שמאוד אהב את המשפחה ואותה, ואמר להם שמחר ב-10 בבוקר הם לרשימת גסטאפו למחנות, ואם הם רוצים לברוח זה עכשיו. ומה שהטריד את אמא שלי זה מה יהיה עם הפסנתר שלה, והוא הבטיח שהוא ישמור על הפסנתר, הוא שמר על הפסנתר, בסוף המלחמה הפסנתר עבר עם אמא שלי לבלגיה, תכף נגיע לבלגיה, משם כשהיא עלתה ארצה, הפסנתר עלה ארצה, היה בביתנו משך כל השנים, כשאני התחתנתי הפסנתר הגיע אליי, ואחר כך יש פסנתר נוסף, בסופו של הפסנתר הוא חי היום אצל אחותי, הוא בן 100 ומשהו שנה, והוא קצת מהסיפור המשפחתי, זה סיפור הפסנתר. בקצרה מה קרה להם במשפחה, המשפחה, מאחר שהם היו קשורים למחתרת הקומוניסטית שנלחמה, מה שנקרא התזמורת האדומה, שנלחמה בגרמנים באותה תקופה, הדוד שלה, ליאון גרוספוגל, היה סגן המפקד של המחתרת, דאגו להחביא אותם. אמא שלי הפכה להיות נזירה במנזר, בלייז' בבלגיה, והיא נגנה בעוגב כל בוקר במיסה, הייתה נזירה, קראו לה מרי קלר, יש לי את התעודות שלה, את ההורים החביאו באיזה מרתף, באיזה כפר, אח הצעיר ליאון הצטרף למחתרת, ולצערי גסטאפו תפס אותו באיזשהו שלב והרג אותו, ואני קרוי על שמו, קראו לו ליאון, ליאון אריק, ואני ממשיך את דרכו, אח נוסף עבד במקום אחר, כך היה עד סוף המלחמה, בסוף המלחמה הם נשארו בבלגיה, ולקראת תחילת... רגע, אני רוצה לשאול, אריק, אני רוצה לשאול, ההורים או הסבא והסבתא, הם באו מבית דתי, מבית ציוני? הם באו מבית חילוני, סבא שלי היה סוחר אומנות, הסתובב באירופה, במשפחה שמאוד מאוד מחוברת לאומנות, אמא שלי גם אחרי המלחמה הייתה מאוד ידועה באירופה כפסנתרנית, נגנה בכל מיני מקומות. אחרי קום המדינה ב-49 החליטו היהודים הטובים בבלגיה להביא קצת קולטורה לילידים בארץ, ושלחו את אמא שלי לתת קונצרטים לילידים פה בארץ. כשהיא עוד הייתה תושבת... שהייתה בבלגיה, וחיפשו בארץ מישהו שיקח אותה ויסתובב איתה בקיבוצים, בכל מיני מקומות,
שיהיה לו גם אמצעי תחבורה. אז מצאו את אבא שלי, שהוא סמכתת, יליד ירושלים, דור שביעי, שלמד באליאנס בירושלים, והיה לו אופנוע עם סירה, כמו צ'ארלס ברונסון. הוא הכניס את אמא שלי לסירה, ולא הוציא אותה יותר. ושנה אחרי זה, 1950, הם התחתנו, ושנתיים אחרי זה אני נולדתי. רגע, על איזה פסנתרים נבנה פה בארץ? שני פסנתרים גדולים, פסנתרי כנף ענקיים. שהיו פה בארץ? לא, אחד הגיע מחול, ואחד, זה הפסנתר הידוע, שהתחיל בלוקסמבורג. אז באיזה שנה הוא הגיע לארץ, הפסנתר הזה? הפסנתר הזה הגיע בהתחלת שנות ה-50. הסבתא והסבא שלי, הבלגים, נשארו בבלגיה כמעט עד מותם. אז הם דאגו לשלוח רעיתים בהתחלה לאמא שלי, באיזשהו שלב גם צעצועים של ילדים אחרים עוד לא היה, זה היה לי טנק שיורה חיצים, והילדים נורא אהבו. אז אבא שלי, שבא מירושלים באיזשהו שלב, זו משפחה שירדה לתל אביב, לנווה צדק, הם משנות ה-20 בנווה צדק, אז אני כמעט כל שבוע הייתי בנווה צדק, אצל סבא וסבתא האחרים שלי, הכרתי את הצד הספרדי, זה היה די נדיר בזמנו, שמשפחה אשכנזית התחתן עם משפחה ספרדית, אבל את הבר מצווה שלי, בסופו של דבר, עשינו בבריסל, אני עליתי לתורה בבית הכנסת הגדול של בריסל, שהוא נראה כמו כנסייה ענקית, את הסיום ההכנה לבר מצווה שלי, עשיתי בבריסל, אצל הרב הראשי של בריסל, וממש כמה ימים לפני החתונה, לפני הבר מצווה, הוא קורא לאמא שלי, הוא אומר לה, תגידי, עד שבאה ממשפחה פולניה כל כך טובה, איך הסכמת להתחתן עם ספרדי? אבא שלי כמעט עזב אז, אבל מאחר שהוא איש מאוד טולרנטי, איש מאוד משכיל, הוא רואה חשבון במקצוע, הוא נשאר, והפרשה נשכחה, המשפחה גדלה והייתה מאוד מוצלחת, למרות שזה היה ספרדים ואשכנזים. אז זאת ההתחלה, המשפחה גרה בגבעתיים, אני גדלתי בגבעת רמב״ם. איפה המשפחה... נולדת? נולדתי בבית חולים אסותא בתל אביב, אבל אנחנו תושבי גבעתיים היום הראשון, זה היה אחד הבתים הבודדים בגבעת רמב״ם בזמנו, העיר הייתה מאוד מקבלת, הייתה עיר של אנשי שכונת בורחוב, אנשים שהגיעו בתחילת המאה, ועיר עם הרבה מאוד היסטוריה, ואני גרתי שם עד לצבא, ילדות נורמלית. איפה למדת בבית ספר עממי? למדתי בבית ספר עממי בבית ספר דוד שימוני בגבעתיים, אז לא לקחו אותנו במכוניות, היה אופניים, והיינו נוסעים באופניים. משחקי ילדות, משחקי ילדות שאתה זוכר מהשכונה מה שנקרא? הכל, גוגויים, משחקי הפינות, סטנגה, גוגו, עולר, קלאס, היינו לוקחים ארגזים, גרנו בגבעת רמב״ם עם שיפוע, אז היינו לוקחים ארגזים, שמים להם גוגל אגרים, והיינו גולשים, והיינו קצת פראים גם. אחד הדברים המעניינים היה שאנחנו גרנו ליד אולפני גבע. אולפני גבע היו מהאולפנים הראשונים שעשו סרטים בזמנו בארץ, והם חיפשו שחקנים, ילדים לסרטים, והיו לוקחים אותנו מהשכונה, ואני שחקן ידוע, שיחקתי בכמה סרטים, אני זוכר זה היה שני קונילם למשל, הלבישו אותנו בתור ילדים מהעיירה, העיירה הייתה מה שנקרא שטח 9 בגבעתיים, שזה היה שטח ענק, היום הוא כבר, מי שמכיר את קניון גבעתיים, כל האזור הזה, זה מה שנקרא שטח 9, שם אגב פעם מתחבא איזה רוצח, פרקש, אם אתם זוכרים, היה סיפור גדול. איש המערות, אם אני לא זוכר. איש המערות, כן. בקיצור, שיחקנו בסרטים,
חוץ עם שני קוני למן, נדמה לי שזה היה אל תרדו שם, או I like Mike, והיו צריכים לתגמל אותנו. בכל זאת, אנחנו היינו שחקנים, אז איך תגמלו אותנו? היו נותנים לנו פילמים ישנים. ומה היינו עושים בפילמים הישנים האלה? היינו עושים מהם טילים. זה חומר שמתפוצץ. אז היינו מכניסים את זה לתוך רפילים, מדליקים את זה, והרפילים היו טסים לשמיים. אז אנחנו שם התחלנו את הפעילות הבין כוכבית שלנו, והיו מזמינים אותנו כמובן להקרנות סרטים. הזכרת את אולפני גבע, נזכיר את יומני גבע קרמל, שהיינו הולכים לסרט כדי לראות את היומן, כי לא לדבר, טלוויזיה לא הייתה באותה תקופה. אז היומנים האלה, לא רק שהם הביאו את המציאות, אבל הם הביאו את המציאות שכבר חלפה חודשים קודם. אבל זה מה שהיה מעניין, זה מה שחיפשנו לשמוע, שזה מה שהיה חוץ מרדיו, אז היינו אוהבים לשמוע רדיו את החדשות, שתמיד היה ערוץ אחד, כולם דיברו את אותה שפה, כולם שמעו את אותו דבר, והיינו די דומים אחד לשני. תגיד לי, מהרקע המוזיקלי של אמא, מה אתה ירשת מזה? ניגנת על איזה שם כלים? אז ככה, קודם כל אמא שלי הייתה פסנתרנית מאוד ידועה, והיא ניגנה הרבה עם הפילהרמונית ועם דברים אחרים, היא לימדה תלמידים מכל העולם, ועד היום ישנם הרבה מאוד אנשי אומנות שהם היו תלמידים שלה, אנחנו בין היתר, אחרי שנפטרה, עושים תחרות שנתית למוזיקה קאמרית על שמה, באקדמיה למוזיקה בירושלים, ומאחר שהבית היה מלא מוזיקאים, הייתה אחת הבעיות שלי אגב, שכל הזמן היה מוזיקה, או שאימא שלי נקנה, או שהיא לימדה תלמידים, או שהיא נקנה מוזיקה קאמרית, אז הייתי צריך לגדול, ולהיות מסוגל ללמוד, לעשות בחינות והכל, כשכל הזמן יש מוזיקה. אז עשיתי את זה, אבל מאחר שהיו מוזיקאים כל הזמן בבית, אז החליטה שאני צריך לנגן גם כן, והצלחתי לנגן חמישה כלים בעצם. התחלתי פסנתר בגיל 5 אצל אמא, וסיימתי בחמש ורבע, בגלל שאי אפשר ללמוד אצל האמא. אחר כך ניגנתי הכי הרבה זמן כינור אגב, שלמדתי אצל זילבר, שהוא היה בעלה של ברכה צפירה ואבא של אריאל. אריאל זילבר. הייתי אצלהם בבית, תל אביב, הייתי נוסע לתל אביב, אצלהם, אם אני לא טועה, זה היה רחוב שלמה המלך. ניגנתי חצוצרה, ניגנתי קרן יער, ניגנתי אפילו תוף מרים בתזמורת, למדתי בקונסרבטוריון, וניגנתי פה ושם, הכל נגמר בגיל 17. לא נשאר מזה כלום? נשאר באדמיניסטרציה. אני יושב ראש הקונסרבטוריון של גבעתיים, בקונסרבטוריון ובתי ספר שלמד למעלה מ-1,500 תלמידים, אז אני עושה את זה כבר הרבה שנים, אבא שלי עשה את זה לפניי הרבה שנים, אנחנו עכשיו חוגגים 70 שנה לקונסרבטוריון, ואגב, אנשים נפלאים, יושב איתי בהנהלה של הקונסרבטוריון, מייסד הקונסרבטוריון, שמו אהרון שפי, מ-1954 הוא הקים את הקונסרבטוריון, הוא עדיין יושב אצלי בהנהלה של הקונסרבטוריון, הוא מגיע ברגל לבד, יש לו זיכרון של פיל, הוא זוכר מי היה, איפה היה, מה ניגן, מה לבש, מי, אני לא זוכר מה היה אתמול, הוא זוכר כל דבר, והוא מנגן בחצוצרה בתזמורת בגיל 95. אז אני מקווה שידוע שמוזיקאים אגב יש להם חיים יותר ארוכים, ויותר פעילים. ארתור אינשטיין ניגן בגיל 95 קונצרטים. יש הרבה סיפורים על העניין הזה. אז אני גם יושב ראש הקונסרבטוריון, ואני גם חבר בהנהלה של האקדמיה למוזיקה בירושלים, ותומך הרבה מאוד במוזיקאים, אז אני אוהב לשמוע מוזיקה, לנגן אני כבר לא. אם כי יש לי סקסופון פה, יש לי כינור פה, קיבלתי למתנה את הסקסופון ליום הולדת 40, אבל חוץ מזה שהוא טייל איתי ברחבי העולם, לא קרה איתו הרבה. הבנות שלי כולן ניגנו ומנגנות,
פסנתר. מה אתה זוכר מהילדות? קצת האחות שלך, אני מבין שיש לך אחות אחת. כן, יש לי אחות, לקח 7 שנים כדי שאני אקבל אחות, הייתי כבר בן 7 כשנולדה אחותי, שמה אורית, והיא היום פרופסור לרפואה בהדסה בירושלים. סיפורים מילדות, כמו תמיד, הילדה הצעירה או הילד הצעיר רוצה להיות כמו הגדול, אז השתדלן תמיד לרדוף אחרי לאן שאני הולך, ויש לה מזכרת עד היום מאחת הרדיפות האלה. מי שגדל בזמנו זוכר שהיו לנו דלתות, מסגרת עץ וזכוכית בתוך המסגרת. אז באחת הרדיפות האלה היא החליטה שהיא תגיע איתי לחדר, ואני החלטתי שהיא לא נכנסת לחדר. סגרתי את הדלת והמשיכה דרך הזכוכית, והיא פצעה את עצמה ביד. והייתי לבד בבית, הייתי אז בן 14 או משהו כזה. נאלצתי לטפל בה, לחבוש אותה, לקחת אותה לבית חולים, אבל זה קיים עד היום אצלה, ולא שוכחת לי. הילדות הייתה מאוד נעימה. אחת הסיבות היא שסבא וסבתא שלי גרו בבלגיה, אז קיבלתי דרכון כבר בגיל שנה, ואמא שלי נהגה לקחת אותי ואת עצמה כל שנה לחופשת קיץ בבלגיה, על חוף הים בבלגיה. כמובן שמטוסים היו מעטים בזמנו, אז היינו עושים בספינה, באונייה, 4-5 ימים, בדרך כלל או לגנואה או למרסיי, ואחר כך רכבת לילה לבלגיה. הצלחתי להכיר למעשה כמעט את כל הספינות שהיו בזמנו, את ירושלים, את הדן, את הבילו, את ההרצל, שלום, שלום גם כן. ואחד הדברים המעניינים אגב, הדן והבילו היו ספינות מעבורת, ולמעשה היו ישראלים באותו זמן שהיו עולים על הספינה עם הסוסיטה שלהם, נוסעים לאירופה ומסתובבים באירופה עם סוסיטה במספר ישראלי ועושים חופשה, ואם היא לא התפרקה להם באירופה, היו גם חוזרים עם זה. זה לא קורה יותר היום, אבל זה היה נחמד ומעניין לראות את זה. הרבה חוויות בתור ילד גם בחול. אני זוכר שפעם ראשונה רצתי לים אחרי הילדים האחרים, וזה היה האוקיינוס האטלנטי, ומי שמכיר את האוקיינוס האטלנטי, הוא לא כל כך חם, זה לא הים התיכון, אני זוכר את הרגע שנכנסתי למים וחשבתי שאני בתל אביב, ואני לא שוכח את התחושה בחלקים מסוימים של הגוף שלי כשנכנסתי למים. שם גם הכרתי אגב פעם ראשונה את המדרגות הנאות, ומאוד פחדתי מהמדרגות הנאות. הייתי אז בן 5 או 6, וסבתא שלי ניסתה לשכנע אותי שאני בכל זאת אעלה למדרגות הנאות. אז מה שהיא עשתה, היא עלתה למדרגות הנאות, קנתה כדור ועמדה למעלה עם כדור צבעוני גדול, וכדי לקבל אותו הייתי צריך לעלות במדרגות הנאות. אז שכנע אותי לעלות במדרגות הנאות, וככה למדתי לעלות במדרגות הנאות. עוד סיפור שאני מאוד זוכר, הייתה תערוכה בינלאומית הראשונה באירופה אחרי המלחמה בבלגיה ב-58. עד היום מי שמגיע לבריסל מכיר את האטומיום, את הכדורים הגדולים האלה שמחוברים ביניהם כמו אטום. זה היה התערוכה הבינלאומית הראשונה, זה היה מאוד מרשים, ואחד הדברים שאני זוכר משם זה שהיה שם פיל גדול שחילק שוקולד. מי שמכיר את השוקולד קודור, קודור זה שוקולד עם תמונה של פיל, אז הפיל הזה היה פיל אמיתי שחילק שוקולד, ונורא פחדתי ממנו גם כן, אבל מאחר שאהבתי שוקולד, בסוף צריכו לשכנע אותי, ומאז אני לא מפחד מפילים. אם אני מבין נכון, בעצם הילדות שלך מתחלקת לשניים, הילדות פה בארץ, וילדות בטח זה היה בחופשים, שאתה אצל הסבא והסבתא בבריסל. האמת שאתה צודק, ויותר מזה, האמת שאני גדלתי בבית אירופאי, בלב
ישראל שגדלה ומתפתחת אחרי המלחמה. לאמא שלי למשל קראו הגברת מגבעת רמב"ם. לגן ילדים אגב היא שלחה אותי בגיל 3 עם סוודר לבן ופפיון. אני שפת אם שלי הראשונה הייתה צרפתית, אז היא לא דיברה עברית. אבל היה מאוד מאוד בית אירופאי. הקירות היו מכוסים בהרבה תמונות אימפרסיוניסטיות של הסבא שלי שהחזיק גלריה בבלגיה, והתמונות הגיעו אחרי פטירתו אליהם הביתה. אז כן, היה דיסוננס, והתחלתי להשתחרר ממנו כשהלכתי לבית הספר, אחר כך הייתי בצופים וגם בשומר הצעיר, גם כן עד גיל 17, נגיד שנורא התלהבתי, לא כל כך, אבל הייתי. אחת הסיבות היה שהיה לנו מגרש משחקים, שיכולנו לשחק בו כדורגל וכמובן החברים, וההפתעה הכי גדולה הייתה כשהתגייסתי לצבא. אני הייתי שונה באמת באופן הגידול שלי והסביבה שלי, ובאופן מפתיע התחברתי מהר מאוד לתרבות, וכמו שסיפרתי גם הגעתי להיות אפילו חניך מצטיין בצבא וכדומה, למרות שאמא שלי הבטיחה לי שאני לא אלך לצבא, אני לא אצטרך להילחם, אז בכל אופן התחלפו 3 מלחמות. באיזה תיכון למדת? תיכון קלעי, במגמה ביולוגית, הייתי מאוד טוב בלחתוך את החיות במעבדה. אני זוכר שלמדנו פעם ראשונה את הנושא של מבנה התא, לימדו אותנו, אז גילו את ה-DNA, את המבנה של ה-DNA, והיה ספר שחילקו לנו, התא של קארל סוונסון, אני זוכר את זה, שפעם ראשונה ראו את הסלסול של ה-DNA, וזה היה משהו אדיר, שפתאום התחלנו להבין איך אנחנו מבפנים, אבל רופא לא נהייתי מזה. שאלה מה נהייתי מזה? אז כשהגיע השלב לקראת שחרור, צריך להחליט להירשם למשהו, לאיזה אוניברסיטה, מה לומדים, מה זה, לא ידעתי, והיה דבר שנקרא מכון הדסה, שנתן ייעוץ לאן אתה מתאים. אז במשך 6 חודשים הייתי נוסע לירושלים למכון הדסה לעשות כל מיני בחינות ושאלות וכך הלאה, ובסוף מגיע רעיון הסיכום, וברעיון המסכם שואלים אותי מה אתה רוצה לעשות, אמרתי אני לא יודע, אולי ארכיטקט, אולי רופא, אולי עורך דין, באמת שאני לא יודע. אז הוא אומר, טוב, אנחנו יש לנו מסקנה למסור לך, אתה יכול לעשות את הכל. אז בזבזתי 5 שנה וחזרתי לבסיס, ומפקד הענף של אימון מפקדים פוגש אותי, מספר לי שאני שואל אותי מה קרה, אמרתי לו, תשמע, אני הלכתי, עשיתי את כל הסיפור הזה, זה מה שאמרו לי, אני לא יודע מה לעשות. הוא אומר לי, זה ברור. אני אומר לו, מה? הוא אומר, אתה עורך דין. אז החלטתי להיות עורך דין. אז שם זה התחיל. וכמובן נרשמתי ללמוד משפטים. לפני שאתה מגיע לפרק שאחרי הצבא, ספר לי קצת על הילדות. גילוי נאות, אנחנו מכירים מגיל 15-16, במה שהיה נקרא אז הקאנטרי קלאב בתל אביב. אז אני הייתי פרובינציאל מגבעתיים, והפרובינציה של גבעתיים לא סיפקה את ההנאות הגדולות של החיים שתל אביב נתנה, וההורים שלי החליטו שאני צריך להתחבר לעולם הגדול, ורשמו אותי לקאנטרי קלאב בגיל 16 בגלילות. ואז הכרתי אותך והכרתי חברים נוספים, כמו אלי זהבי ואחרים, והתחלנו לשחק שם טניס, שיחקנו הרבה טניס, ואגב גם עשינו הרבה משקולות, מי שהכניס אותי זה חבר אחר שלנו, אלי נודלמן בזמנו, היום גלבוע, שנורא אהב משקולות, והוא שכנע אותי להתאמן במשקולות, האמת שהתאמנתי איתו לפני זה, אני לא זוכר אם זה לא היה באותה תקופה, במכון דיל בבן יהודה, היה דבר כזה, של אלה שהתאמנו ברצינות. אז אני קצת גדול, ובכל זאת הוא לקח אותי לשם, איש משקולות לא נהייתי מזה, אבל התאמנו.
כשהדבר הכי חשוב בעצם היה החבורה הבסיסית שלנו, שאיתה אנחנו חיים עד היום, זו חבורה של אנשים שהתאספו בקאנטרי מתחת לעץ, כל יום שישי, מי שבא, מי שבא, מכל מקום, אם זה היה בצבא, מי שכבר הגיע, ולפני זה, היינו נפגשים כולם מתחת לעץ, ונוצרה חבורה של, היום היא, בסופו של דבר היא נשארה כ10 חברים, אבל היו קצת יותר, וחוץ מזה שאנחנו היינו נפגשים, גם זה היה מקום מפגש למצוא חתיכות, והצלחנו להביא תחת לעץ את המקומיות וגם את התיירות, הגיעו תיירות ארצה, ומצרפת ומבלגיה ומגרמניה, וחילקנו בינינו את האזורים הגיאוגרפיים. אני קיבלתי את האזור הבלגי, אז התחברתי עם בחורה בשם סילביה, שכמעט התחתנו, ההורים אפילו הכירו, אבל היה מהפך מהיר לכיוון אחר, אבל נשארנו חברים. אני אגב פגשתי אותה לפני שבועיים, פה למטה בקפה, כן, אותה סילביה, נשואה עם ילדים, התחתנה עם מישהו, עבד באלל, יש לו 3 בנים גדולים. תזכיר לי, מי היו עוד החבר'ה שאתה קורא להם, 10 חבר'ה? אני אזכיר לך, הם נקראים חברי הגביע היום. אז החברים הם ככה, קודם כל אפי מתתיהו שיושב מולי, ואתם לא רואים אותו, אבל הוא הכוכב, סביבו היו די הרבה דברים, הוא תמיד היה סוג של מנהיג פנימי. הזכרתי את אלי זהבי, היה בחור בשם אשר טבקמן, מיכה שרמן, אודי פלובר, רוני אבנון, היה סימי זיידמן שהתחבר קצת יותר מאוחר. שהיום באוסטרליה. שהיום באוסטרליה, מגדל עיזים בחור לא נורמלי, אנחנו מבינים עד היום מה הוא עושה שם. והיו עוד כמה חברים ש... לא, לא, זה הקבוצה, מה שהזכרת זה הקבוצה, הגרעין, שבעצם הזה, נפגשים עד היום. הגרעין הזה בעצם שמר על עצמו לכל השנים, ובאיזשהו שלב התחילו כל אחד מהם לבנות לעצמו זוגיות, והזוגיות הזאת הפכה לחתונות, והחתונות תמיד וכל האירועים המשפחתיים היו ביחד, וכדי לשמר את החתונות, אני כבר לא זוכר מי המציא את הרעיון, אבל הוחלט להביא גביע, ומכאן השם של הקבוצה, ועל הגביע הזה נרשמו הזוגות שמתחתנים, כל זוג שהתחתן קיבל את הגביע עם שמו על הגביע, והגביע כל פעם עבר לזוג האחרון שמתחתן, ובאיזשהו שלב גם התחילו להתגרש, אז הייתה שאלה מה עושים, ונגמר המקום, אז לא נולד גביע חדש לגרושים. רגע, רגע, אריק, לפני שמתגרשים, הגביע הזה, הרעיון שלו היה, מי האחרון שיקבל את הגביע לצמיתות? ואז להיות גבר היה, מי שמתחתן אחרון ומצליח לבלות יותר, ולהישאר רווק יותר. אז כן, הייתה תחרות גדולה, אני מהמפסידים הראשונים, אני התחתנתי בגיל 23, אבל נדמה לי שהאחרון היה אלי, אלי זהבי. זיכרונו לברכה. זיכרונו לברכה, מיכה היה לפניו, והיתר... בעיקר בשנות ה-73-74, קצת ב-75, למעשה כל חברי הגביע התחתנו. אני חושב שהראשון התחתן... רוני אבנון. רוני בהתחלת 75. 74. מיד אחרי המלחמה. אודי בקיץ 75, אני בקיץ 75, ואתה ב... קיץ 76. קיץ 76, ואחר כך מיכה ואשר התחתן, אחר כך גם כן. טוב, חברים, אז אנחנו המשכנו עם הגביע הזה, ובשלב מסוים כשנולדו ילדים, נולד גביע לילדים,
ואחר כך כשהילדים התחתנו, נולד גביע לילדים הנישואים, שעובר מדור לדור, אז אנחנו חבורת הגביע, ולמעשה נפגשים עד היום, אחד לצערנו נפטר, היתר עדיין פה, ואני מקווה שאנחנו נשאר עוד הרבה זמן ביחד. השתחררת מהצבא, סיפרת לנו קצת על הילדות וקצת על הנערות בקאנטי קלאב, מה אתה מתחיל לעשות, איפה למדת? אז זהו, כמו שסיפרתי, החלטתי ללמוד משפטים, נרשמתי לאוניברסיטת תל אביב, וביליתי שם תואר ראשון ותואר שני, אז סיימתי את לימודי המשפטים שלי בסוף 78, אבל לצערי התחלתי אותם בקושי רב. למעשה הייתי אמור להתחיל את לימודי המשפטים באוקטובר 73, ואם אתם זוכרים, אוקטובר 73 זה מלחמת יום כיפור, ומאחר שלא יכולנו ללמוד, היינו רשומים, אז השנה שלנו, של אלה שגויסו, התקפצה לשלושה חודשים בקיץ, הייתה שנה מיוחדת למגויסים, כל מי שגויס והשתחרר אחרי מלחמת יום כיפור, קיבל את הזכות לסיים את השנה הזאת בתקופה קצרה, שבה הייתה הנחיה אישית, גם של המרצים, גם של סטודנטים שעזרו, ולמעשה את השנה הזאת גמרנו לקראת ספטמבר 74, והתחלנו שנה אחרי זה, כבר חודש אחרי זה. אריק, אני רוצה לומר לך תודה על הסיפור שלך, על הפרק הצבאי, ולמרות שאנחנו מכירים מעל 56 שנה, למדתי להכיר עוד הרבה צדדים בפעילות שלך בעולם העסקים, על חיי המשפחה המפוארת שלך, ושניפגש רק בשמחות לאבא. תודה אפי, היה לי תענוג לעבוד איתך יחד, ונאחל לעצמנו שניפגש באמת עוד הרבה שנים ונספר סיפורים. אמן.